בנות בנות זהו, אני החלטתי שממחר אני בלונדינית. לא הפסד גדול. הפסד, נו, זה רווח. יש איזו מגדת עתידות שאמרה לפפה שלי שאישה בלונדינית הולכת לפרוץ לחייו בשערה. אז בגלל זה אולי יוצא איתך, אחרי העניינים שלהם מתחת לגשר. לא יקרה כלום מתחת לגשר. עוד מגדת עתידות. תגידי מריה, לאן שינו לוקח אותך? שינו לא לוקח אותי לשום. איי, אז את בטח מתלבשת ככה לכבודנו. תודה, מריה. לא, לא בדיוק. טוב, אני יכולה לספר לכם משהו? למים לא לנו? לא, אני לא יכולה. מריה! אני מתחתנת! מתחתנת? מתחתנת. נפלת על הראש? אולי. נראה לי שהיא באמת מתכננת משהו. הלילה. הלילה, לא, לא, את לא רצינית. זה לא נורמלי הדבר הזה. זה לא נורמלי הדבר הזה. היא לא כאן. אני לא כאן. אוי, דיוס, הילדה השתגעה לי. לא כאן. אני? לא נורמלי, השתגעה לי. טוב בנות זה לא קל לי, אבל... זה קרה לי, אם זה לא קרה לכם חבל. מריה, מאושרת, מסוחררת, ויפה שזה לא אמיתי, נהדרת, אך תודה להשיש אותי. מהבחורה היפה הזאת. איזה בחורה? מזאת שאני לא בראי. יופי של פנים, יופי של שמלה, יופי של חיוך, רגע זו אני. נרגעת, משתגעת, מתחשק לי לצעוק ברחוב, שאותי, שאותי הוליווד. שמעת מה קרה למריה, הייתה בחורה נחמדה. הגוף שלה פה את הראש היא איבדה חולת אהבה הלב מרחף זאת לא אהבה זה בורג רופף אולי זה החום או וירוס פראי לא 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 אולי אלכוהול אולי זאת לא היא התרחקו בנות מדרמיה מי את מוסית למריה סמל התום וככה פתאום פשוט השתגעה.